ליאור בן שושן, נאמן אתכם העונה. מקווה שנעשה עונה טובה, מוצלחת. אנחנו בונים פה משהו שהוא מעבר לכדורגל. אבל היום קראנו בשבע, אנחנו מתחילים בשבע וחצי. כשאני אומר שעה, זה שעה שמתחיל להם, הוא לא להגיע. בסדר? אנחנו עוד מעט נדבר על זה יותר לעומק. האימונים בגדול הם ראשון, שלישי וחמישי. שעות שבע וחצי, מתחילים. אנחנו בשבועיים הקרובים יש תוכנית עבודה מסודרת, מוצרים קצת הגוף לעניינים, נסיר את החלודה. אנחנו עובדים קצת בחוץ, הרבה בפנים, עם כדור, ולא פעם לאמונים שעובדים הרבה בלי כדור, בחוץ זה טיפה ריצה, נעיר אתכם שישה אימונים כאלה, כל השאר זה בפנים. בואו נעבוד במגרש קטן בהתחלה, כי אנחנו רוצים לשמור על המגרש, בחודש הראשון בכל מקרה. אחרי השבועיים שלושה אנחנו מריצים הרבה משחקי אימון, ולגבש את הקבוצה, אנחנו צריכים שיתצטרפו או יצטרפו. ואני מאמין שיהיה לנו קבוצה טובה. תכף ניסים ייכנס, אני רוצה שידבר לפני שנזכר, אני יש לי שיחה קצת יותר ארוכה. ראש העיר לי כמה מילים, יש לנו אורח פה גילי מיילי, שהוא גם בא לכבד אותנו פה. ניסים, אני רוצה שאתה תתחיל, כי יש לי שיחה ארוכה, ואני רוצה להכיר את כל הארוכים שלנו. אוי, בוא. טוב, אחר הצהריים טובים. אני שמח להיות פה, ואני רוצה לאחל לכם הצלחה גדולה. ההצלחה שלכם זה הצלחה שלנו, חשוב לנו מאוד, הקבוצה מבחינתנו היא רצה בשלוש-ארבע שנים האחרונות. מה? שניסים פה הוא בעל הבית הגדול, ואני בטוח שהוא מביא אנשים טובים ושחקנים טובים. סך הכל הקבוצה מצליחה די יפה, ואנחנו נאחל לכם ששנה הבאה אנחנו נעלה עוד ליגה. חשוב לנו הספורט, חשוב לנו בעיקר של בני הנוער שבאים פה אליהם איזשהו מודל חיפוי. חשוב לי שתזכרו שמצד אחד זה רק ספורט, וצריך להתנהג בספורט כספורטאי ולהיות אנשים טובים והתנהגות הולמת וטובה. חשוב לנו מאוד, ומצד שני כמובן אנחנו רוצים שתנצחו כמה שיותר משחקים. אנחנו נבוא, אנחנו נעקוב, אנחנו נהיה איתכם. אני מקווה שאת המגרש הבא שאנחנו מתכננים, תולים מגרש כפרטי גדול, כפרטי מכובד, אם יצא יותר טוב שאתה באמת גם ייתן חשק לאנשים לבוא ולעודד ולהיות פה, אתם רואים פה את הספורטק, שכבר יש שם איזשהו מגרש דשא סינתטי שאני מאמין שגם תוכלו להיעזר בו ולהשתמש בו. אנחנו בכלל מקדמים מאוד את הספורט פעיל. יש לי כבר כאלה, כן, כן. מקדמים, בונים פה דולמות ספורט, שבילי אופניים, אנחנו בונים פה פארקים, דברים כאלה, אנחנו באמת רוצים שגבעת שמונה תהיה עבודה ירוקה של אנשים שעוסקים בספורט, וחלק מזה זה קבוצות כדורגל, כדורסל, יש לנו עוד ענפים, מתאמנות, תרגילויות. וזהו, אני מאחל לכם בהצלחה. מי זה, יש פה שחקנים, זה פעם ראשונה שלהם שמשחקים ב... בגבעת שמונה? לא בגבעת שמונה, בכלל, משחקים ב... מה? כולם פה... כן? אתם הצבעתם שמה בגבעת שמונה שאתם... מאיפה באתם? אתה שומע? קרני שומרון. קרני שומרון. אתה גר בקרני שומרון? כן. ושיחקת איפה? אני נמצא בשומרון. אז היית בצבא או ש... בצבא, בצבא, עבודה. אוקיי, ומאיפה אתה? אני יודע. קרני שומרון. טוב, אני אקף רק 100%. אז באמת שיהיה לכם בהצלחה, אם יש לכם איזה דברים אליי. אני יש לי רק. כן. קודם כל רוצה להודות לך שבאת לכבד אותנו. ואני אמנם שנה ראשונה פה, אבל אני שומע שיש תמיכה נחמדה. מקווה שבעזרת השם גם היא תגדל. ואנחנו עכשיו את העבודה במגרש. לא, את העבודה במגרש אנחנו נעשה, אנחנו נביא את הרוח הגבית שלך. אנחנו מקווים שתרגישו בבית ותרגישו טוב, ושיהיה לכם טוב, בהחלט נעקוב ונתמוך ונעזור. עשינו את זה עד עכשיו, נמשיך לעשות את זה, ואני מקווה באמת שאתם תראו עם הזמן. כל המתקנים וכל הדברים משתפרים, הם טובים יותר, חדשים יותר. אנחנו גם נאחל לך בהצלחה בבחירות מכאן. אני אקל פחמן פה. בסדר גמור. אז באמת הצלחה גדולה ותפקיע הרבה גודל. תודה רבה. להתראות לכולם, כל טוב, בהצלחה. להתראות, להתראות. טוב, אז בהצלחה. שלום לכולם. שם שלי זה ניסים. אני פה היושב ראש. האגודה הזאת קמה לפני שלוש שנים. יש פה הרבה אנשים שאני פשוט רוצה שתדעו בדיוק מה קורה. האגודה הזאת קמה לפני שלוש שנים על ידי עזרה גדולה והרוח הגבית הכי גדולה שקיבלתי מכדור שהיה. הוא עוזר לנו, ומה שיש פה
זה הכל בזכות ראש העיר. האגודה הזאת, שלוש שנים אנחנו רצים למעלה. וכמעט עולים, לשנה עלינו לליגה ב', אבל דרכו אותנו לדרום ב', לא הסכמתי ללכת לשם. אני לא הולך לדרום ב', להרוג את האנשים, לקום ב-8, להגיע לדימונה, כל הדברים. אני רוצה לעלות מהמקום הראשון. והשנה, מה שהיה לי רע עם המאמן הקודם, הוא היה פה שנתיים, רציתי לעשות שינוי, הוא גם רצה לעשות שינוי. הוא מאמן בקריית אונו, הוא גם התחיל לאמן קבוצה ראשונה פה בגבעת שמואל, ותאמינו לי שיש לו רק דברים טובים על גבעת שמואל. אני רואה שהרבה שחקנים באים, וגם בזכות המאמן וגם בזכות שלגבעת שמואל יש שם טוב. והשם הזה, ימשיך להיות הלאה עם השם הזה. אין כללות פה, חבר'ה, אין כללות פה, פה זה מועדון שיהיה לכם הכל. שתבואו, יש קפה, יש תה, יש תהיה קרה, הכל דואגים לכם. מההתחלה עד הסוף. אני עוד לא מאמין שיש קבוצה בליגה ג' שמקבלת תנאים כמו בגבעת שמואל. יש עליי את כל שבוע, אבל יש את הדברים האלה פה, חבר'ה, והכל כשר, נהיה הכל כשר. תאמינו לי שפה כיף. אם אתם תתנו, מי שיהיה פה ותתנו ותבוא ותשקיעו, אני אוהב שאנשים עובדים אחר כך יקבלו הכל. אני שונא ששחקן עומד באמצע המגרש ולא רץ. אני לא תשמעו אותי כל העונה, זה דברי פתיחה שלי. רק אם יהיה זה בלגן, ואני מקווה שלא יהיה בלגן, ולא היה שלוש שנים בלגן, אני לא פותח את הפה שלי במשך כל העונה. אני רק הגב שלכם, נותן לכם מה שחסר, הכל יהיה לכם. אני מקווה שיהיה לנו עונה טובה. אני מקווה שנה הבאה נעשה נשף עלייה, ואני מתכוון לרשף עלייה. שהגיע הזמן שהגיעו השמוע שהייתה גם בליגה ב', שתחזור למקום המתאים לה, למה הליגה ג' הזאת מגעילה. תאמינו לי, אני 40 שנה בכל מה שהולך פה. אני מגיל 23 הייתי יושב ראש בגיל השמוע, ואני אומר לכם, הליגה ג' הזאת מגעילה. כשאני הולך לראות משחקים ואני רואה אנשים שבאים 5 דקות לפני המשחק ומשחקים נגדנו, אני מתבאס. זה לא מה שאנחנו משקיעים, זה לא ליגה בשבילנו. אני מקווה שנביא השנה את השחקנים המתאימים, ובסוף השנה תתנו לי לשבת. אני חשבתי שנה שעברה שאני אשב על הספסל עם כוס קפה ויהנה כל משחק. השנה אני רוצה ליהנות. תבואו מההתחלה ולנצח. ואין שום סיבה שלא. למה הליגה הזאת אין שום סיבה לא לעלות. אז אני מאחל לכם עונה טובה, עונה בלי פציעות, עונה בלי אדומים, ושנעלה ליגה.